תודה, ואנחנו, אתה אמרת ככה, הבאת את המילה מעיר מעורבת, ואנחנו מדברים על מעיר מעורבת לעיר משותפת. וגם כאן אני ככה מאוד שמחה לכנס הזה ולשימוש באמת במושג המשותף, החברה משותפת, קהילות משותפות, עיר משותפת, כי אני חושבת שיש לו הרבה משמעות והוא באמת שונה מדברים אחרים. ואני רוצה לשתף באמת בככה ניסיון של חברה אזרחית, להביא את המושג הזה לעיר. אני חושבת שלפני כמה שנים שאנחנו התחלנו בתוכנית, זה לא היה מושג שהיה כל כך רווח, וגם אנחנו רוצים להודות לשותפים שלנו, לרובן קמפוס שיושב פה, ואני חושבת שלמדנו הרבה מהחומרים שלהם. אז אני רוצה לספר קצת על באמת ניסיון של חברה אזרחית להביא את המושג הזה של חברה משותפת לעיר. שתיל זה שירותי תמיכה וייעוץ לקידום שינוי חברתי, זה גוף שקם על ידי הקרן החדשה לישראל בשנת 70, הקרן קמה בשנת 79, שתיל קם בשנת 82, התחיל לתת שירותים לארגונים לשינוי חברתי ייעוץ, ואחר כך פיתח פרויקטים שלו, והנושא של חברה משותפת זה אחד הדברים שאנחנו מנסים לקדם. ובאמת התפיסה הזו של חברה משותפת, אנחנו רואים אותה כמשהו שהוא שונה ממה שבדרך כלל דיברו עליו קודם, על דו-קיום, שזה חיים זה לצד זה. גם חברה תרבותית מסתכלת יותר על כל אחד, הזכות של כל קהילה, חברה, תרבות, לטפח את החיים שלה, אבל פחות על המשותף. חיים משותפים אנחנו מבינים כיחסים טובים בין שכנים, בין חברים לעבודה, אבל חברה משותפת זה שותפות שיש בה שוויון, היא רק שותפות אמיתית יכולה להתקיים רק כשיש שוויון, דיאלוג ומאמץ להגיע להסכמות. זאת אומרת, לא רק שכל אחד יכול לטפח את ענייניו, אלא צריך למצוא את המשותף. צריכים מנגנונים חברתיים שמבטיחים בעלות על המרחב המשותף. אנחנו מדברים על תפיסה בין תרבותית, לא רק רב תרבותית, אלא משהו שמסתכל על המרחב בין ה... ויש לנו הרבה מה להגיד על זה, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. אז התוכנית הזאת של חיפה עיר משותפת באה באמת מתוך ההנחה שהמישור המקומי זה מקום שיותר קל לקדם בו את העקרונות האלו מאשר במישור הארצי. כשהמדינה מגדירה, אפשר להיכנס לכל הנושא של מדינת לאום, מדינה יהודית, מה המשמעות, אבל יש משהו, ואנחנו שמענו את זה עכשיו כאן לאורך כל הפאנל, שגורם לקיפוח, לאפליה שהוא לא שוויוני בבסיס שלו. ואנחנו חושבים שהמישור המקומי, ששם המנהיגות קרובה יותר לציבור, מחויבת יותר לתת שירותים, זה מקום שאפשר לפעול בו יותר לקדם את העקרונות האלה. התוכנית של חיפה עיר משותפת התחילה בשנת 2006, עלה בעצם הרעיון. כשאנשים אחרי המלחמה הבינו שחיו אז בעיר, הבינו שלמרות שחיפה יש לה את הדימוי של עיר של דו-קיום וכולם חיים ביחד, ובמלחמה מצד אחד באמת כולם היו תחת מתקפה וכאילו זה הגביר את האחדות, ומצד שני היה ברור שיש פרשנות מאוד מאוד שונה למה המלחמה, מי מותקף, מה מוצדק, מה לא מוצדק, ושמתחת לפני השטח ולדימוי הזה של דו-קיום יש הרבה מאוד קונפליקטים. זו עיר גם ש... יש לה היסטוריה של מצד אחד חיים משותפים, מצד שני קוסמופוליטיות, מצד שני גירוש של מחצית מהאוכלוסייה ב-48. אז עם כל המורכבות הזו, האנשים בשתיל אמרו, אנחנו רוצים ללמוד איך לנהל, מה צריך לעשות, איך צריך לנהל עיר בתוך המצב המורכב הזה. ובינואר גייסנו לזה את הכסף. בינואר 2008, אני ושותפה שלי, שאירה שלבי, התחלנו לרכז את הפרויקט הזה, שהוגדר בתור פרויקט של למידה. והקמנו, הייתה הכותרת שלנו, מעיר מעורבת לעיר משותפת, והקמנו פרויקט למידה שאמרנו, זה השאלות שאנחנו רוצים ללמוד עליהן. אנחנו רוצים להבין איזה מדיניות עירונית יכולה לקדם את העיר, איך זה צריך לבוא לידי ביטוי בחינוך, בתרבות, בתכנון עירוני, בתרבות, מי אחראי לבניית יחסים בין הקהילות, איך יוצרים מרחבים משותפים. הקמנו ועדת היגוי, שהיו חברים בה גם אנשים ממועצת העיר, מהאוניברסיטה, מהטכניון, מהמחלקה לתכנון ערים, מחינוך וסוציולוגיה,
ופשוט למדנו את הנושא, גם היו לנו סטודנטים מחו"ל שעשו לנו מחקרים על איך, מה קורה בחו"ל, זהו, הגענו לחומרים של ה-Shared Society Project, וביוני 2010, קודם כל גיבשנו איזשהו ועדת ההיגוי, גיבשה חזון, שאמרנו זה מה שאנחנו רוצים לקדם, עיר סובלנית, תושבי ערבים יהודים, זהויות תרבותיות, אתניות ודתיות שונות, מנהלים יחסי שותפות, אתם יכולים לקרוא את ההמשך, מוסדות תרים לחשיבות של חלוקה הוגנת ושוויונית של המשאבים, ופועלים למימוש שוויון הזדמנויות וצמצום של יחסי ניצול וקיפוח, ותושבים מרגישים שייכות, שותפות ובעלות על המרחב המשותף. ובעקבות זאת התחלנו גם לעשות כל מיני מחקרים, עשינו קבוצות מיקוד של בערך 160 משתתפים, 25 קבוצות, יהודים, ערבים, יוצאי אתיופיה, יוצאי ברית המועצות, לפעמים מעורב, לפעמים לחוד, בבתי אבות, במתנסים, קבוצות של פעילים, קבוצות של בני נוער, סטודנטים, ושאלנו אותם, מה זה בשבילכם העובדה שאתם חיים בעיר שיש בה אנשים מכל מיני קהילות, תרבויות, לאומים, דתות, אפשר לחלק את זה בכל מיני צורות, את מי אתם רוצים, עם מי אתם נפגשים, את מי אתם רוצים לפגוש, איפה, והבנו שהקווים הולכים, הם מאוד משתנים, זאת אומרת, אנשים הם מוכנים למשל מאוד למפגש במקום העבודה, יש גם בחיפה הרבה מאוד בתחום הבריאות, הנושא של מגורים משותפים מעורר יותר התנגדות. הנושא של חינוך משותף בעייתי לשני הצדדים, יש קבוצות שרוצות את זה, יש קבוצות שפחות, וגם גם יהודים, גם ערבים מוצאים את זה כ... התוצאה של כל הדברים האלו הוצאנו בספר, שנמצא, אפשר לקנות אותו כאן בכניסה לאולם, שגם כולל הסברים את החומרים של ה-Shared Societies Project, מה המשמעות של חברה משותפת, כל המחויבויות, וגם הצעות לחיפה בכל אחד מהתחומים, תכנון עירוני, חינוך, יש מאמרים שאומרים המלצות מאוד קונקרטיות, מה אנחנו חושבים שצריך לקרות בתכנון העירוני בחיפה, בחינוך, בתחום התרבות, התמודדות עם הזיכרון העירוני המורכב של... אז זה מה שעשינו במשך 5 שנים, אנחנו גם קיימנו קבוצות של אנשים כותבים שנקראת הסיפור החיפאי, יוצרים סיפור חיפאי, שאנשים כתבו טקסטים שמתייחסים להיסטוריה של העיר מכל מיני זוויות. אנחנו מקימים עכשיו בשיתוף פעולה עם בית הגפן והמחלקה לעבודה קהילתית בעירייה, מרכז של ניהול קונפליקטים. אנחנו מדריכים סטודנטים שעושים כל מיני מחקרים כדי להבין יותר לעומק מה קורה בכל מיני שכונות. וזה סיכום של עבודה של 5 שנים. אני ככה מסתכלת אחורה, אני גם בכובע האחר שלי אחראית על הערכה, ואני שואלת האם זה מה שרצינו, מה היכולת של ארגון של חברה אזרחית באמת ליצור השפעה? ואין לי על זה תשובה אם באמת מה החברה האזרחית יכולה לעשות. אני חושבת שהתפקיד החשוב הוא לשמור על הגבולות הפתוחים. אם אנחנו רגילים לחשוב בישראל על גבול כמקום שעד כאן הולכים ומכאן לא עוברים, והגבול זה מקום משמר הגבול, אז אני חושבת שהרבה מהתפקיד של החברה האזרחית, גם הרבה אנשים שיושבים פה, הארגונים, גם מה שאנחנו מנסים לעשות זה להפוך את הגבול למקום של מפגש, לא למקום של עד כאן, של חוסר מגע, של עד כאן ויש חומה, ולא הולכים, אלא להפך, להפוך אותו למקום שבו אנשים מכירים אחד את השני, יוצרים הסכמות, נאבקים ביחד על שוויון. באמת, באתוס החינוכי הישראלי מחנכים אותנו כל הזמן לצעוד שמאל-ימין, הגיבורים הם האנשים הלוחמים, ואני חושבת שצריך להפוך את זה, ולראות דווקא את האנשים ששומרים על הגבול, במובן של לשמור אותו פתוח, לשמור על קשר, לראות אותם כגיבורים החיוביים. זהו, תודה רבה.